שאמרת לנו, זה טוב לדעת שיצא ספר חדש, אבל עכשיו אנחנו חייבים להתחיל, מכיוון שזה כבר אחרי 6. נדבר על זה בהזדמנות הראשונה, שאני אדע מה שם הספר ומי כתב אותו. בלה, את מתמיתה? אני, כן, התחלתי להקליט עכשיו איזה טקסט להעלות את... רק רגע, אז כמובן, את אברשה גייצום ניאמן. אוקיי, אז רק רגע. אוקיי, אז ברגע שהתחלנו להקליט, אני אומר שהיום זוהי הפגישה מספר 92, היום זה 21 באפריל 2021, ואנחנו אמורים היום לסיים את הקריאה של המונולוג שכתב ישעיהו שפיגל בגטו לודג', שבזמנו פרסמתי אותו על פי כתב היד המקורי שנכתב בגטו. בשתי הפגישות האחרונות אנחנו התחלנו והמשכנו לקרוא את המונולוג ודיברנו עליו, וכרגע אנחנו נקרא, נדמה לי, עמוד וחצי האחרון של המונולוג. אבל לפני שנתחיל להקריא ולקרוא, אני רק רוצה לספר לכם שזהו הטקסט שעל בסיס שלו אני מתכוון לעשות סרט אנימציה, סרט מצויר, איפה שהטקסט יהיה ביידיש, יהיה קריין שקורא את הטקסט, בזמן שהקריין קורא את הטקסט ביידיש, רצות תמונות מצוירות על פי הטקסט, ולמטה בסרט יש תרגום לאנגלית. סרט כזה עולה הרבה כסף, ויהיה צורך לארגן קבוצה ולקבל מימון, ובזה אני עכשיו עסוק להכין את הקרקע, להכין את השטח, כדי שיהיה אפשר להתחיל לעבוד על, איך אומרים באנגלית, על קרטון כזה. התחלתי לדבר עם אנשים, ויש ויכוח מסוים ביני לבין אנשי מקצוע. אנשי מקצוע שמכירים קולנוע וסרטים מצוירים, הם אומרים לי, סרט כזה צריך להיות סרט בין 5 או 7 דקות. אני אומר, לא ולא. אני רוצה סרט מצויר כזה, אם אפשר, שיהיה סרט בין 45 דקות. בדרך כלל, בעולם האנימציה, הם לא רגילים לדברים כאלה. הם רגילים לסרטונים קצרים של 5 או 7 דקות. אני מתכוון למהפכה לעשות סרט באורך הרבה יותר גדול על פי הטקסט ביידיש. אם אני אצליח או לא, זה נראה בעתיד. אבל אני לא מוכן להתפשר, מכיוון שהכוונה שלי בפרויקט הזה, זה לתת לספרות יידיש את כל הכוח, לא על פי חישובים של קרטונס, אלא על פי חישובים של תרגום טקסט ביידיש באורך מלא, עם ציורים, כדי שהמסתכל על הסרט, יהיה זה בשבילו כמו שהוא קורא טקסט. והציורים הם יהיו בהתאם
לטקסט, ולא בהתאם לפרמטרים של קרטוניסטים. זה הקושי הראשון שפגשתי כבר כשאני התחלתי לדבר עם אנשים שעוסקים בפילמוגרפיה. אז זה יהיה הקושי והוויכוח הראשון שלי איתם. טוב, האם שלמה אמר שהוא יצטרף מאוחר יותר כי יש לו בעיה עם החשמל בבית? האם יאיר... לא, יאיר לא כאן. יאיר לא כאן. הוא גם לא הודיע שום דבר. לא הודיע שום דבר. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. בלה, אם את זוכרת, עשית איזה נקודה צהובה כדי לדעת... עכשיו אני זוכרת איפה זה, בלי הנקודה הצהובה. היא מספרת, סרקלה מספרת שהיא לא רצתה שהבן יקיר שלה, ברשה, יברח לרוסיה, לברית המועצות בעצם, כמו שהרבה מאוד יהודים... לליטא, כן. אז, והוא בכל זאת, הוא בא ואומר לה שהוא הולך, אז אני מתחילה לקרוא... לפני שאת מתחילה לקרוא, אני מזכיר לך שהשם שלה זה לא סרקלה, אלא סרלה. סרלה. סרקלה זה משהו אחר. סרקלה זה המאה ה-19. כן, נכון. שהייתה צועקת, אוי ואי מי נקויחס. אוי ואי מי נקויחס, כן. זה משהו אחר. אני לא מצאתי ברלינקס, סליחה, אני לא מצאתי. נכון, על זה אני רוצה להגיד משהו על הברלינקס לפני שאנחנו קוראים. דיברתי אתמול עם רב יצחק גנוז. רב יצחק גנוז הוא העורך עד לפני שנתיים של ידע עם, ז'ורנל לפולקלור יהודי, שהוא ערך אותו מאז 1975. הוא ערך אותו במשך 45 שנה. יצחק גנוז נולד בעיר לידה, בעיר לידה בליטא, והוא סיפר לי שבעיר לידה, בעיירה שלו, ליד העיירה, עבר נהר שנקרא ויליקה. זה חייב. הנהר הזה, ויליקה, נשפך אל הניימן. ואמר לי יצחק גנוז, אני התרחצתי בניימן. הוויליקה עברה דרך וילנה. ובוויליקה זה אני יודע מחיים גרדה, שם היו צעירים לוקחים סירות, וצעירים עם בנות היו שתים על הנהר של הוויליקה. זה היה מין בקיץ בילוי, כן, של צעירים, לאו דווקא דתיים, כן. ושאלתי את יצחק גנוז, מה זה ברלינקס? נו? הוא בן 95, צלול לגמרי, והוא לא ידע. אז אם גנוז לא ידע, מותר לי גם לא לדעת. אנחנו עוד נחקור את העניין ונחפש. אני חושב שבזמנו בדקתי את העניין, וכמו שאמרתי לכם, אלה היו עמודים מעץ או מאבן, כדי לעצור את הזרם של הנהר, כדי שהנהר יזרום יותר בשקט. אולי אני זוכר, אולי זה נכון, אנחנו עוד נבדוק את זה. טוב, אז בלה, באיזה עמוד נגיד לאנה? זה עמוד 129. אנה, את רואה את הטקסט? כן, גם פה. אוקיי, בסדר.
איזה פסקה כדי אני מתחילה משורה 5 לפני סוף העמוד. כן. מה מלא זוגת חגי צום ניימן, גיא איך. אנה, את רואה את זה? אנה? סליחה. כן, כן, נכון, אני רואה, יש פה. כן. את מה שבלה קראה, כן? טוב, אז קוראים. מה מלא זוגת חגי צום ניימן, גיא איך, צום פטר ינקל. הברשה זוג איך, גייש צום ניימן, תונם מדר ממס ברוכה. תונם מית. לא תונם מדר ממס, אלא תונם מית. ממס ברוכה. הפועל הוא מתנמן. מתנמן, אוקיי. תרגום. הברשה, אני אומרת, אתה הולך לניימן, אז קח איתך את הברכה של אמא. כן. של אמא שלך. כן. Und allein der Mond sich mir, גילדנר ניימן. תרגום. ואני זוכרת, אני נזכרת בעצמי, או שנזכר לי. כן, בעצמי נזכרת או נזכר לי, כן. כן, גילדנר ניימן, ניימן מוזהב? כן, אבל מה הכוונה כשהיא אומרת, ואני בזיכרוני עולה ניימן הזהב, או ניימן עשוי מזהב. מה היא רוצה להגיד בזה? מה? אני שואל. אני לא יודעת. אנה, כאשר האמא של הברשה אומרת, הברשה, אתה הולך אל הניימן? ואז היא אומרת, אסדרמונט זיכמיר. כשאני אומרת את המילה ניימן, אומרת האמא, בזיכרון שלי עולה ניימן של זהב. מה היא רוצה להגיד? שלום יאיר. שלום שלום. שלום שלום. שלום וברכה. Nice to see you. היו פקקי תנועה, לא רק בוורשה, גם בתל אביב. בוורשה סגר, מה פקקי תנועה? שלמה אמר שהצטרף מאוחר כי אין לו חשמל וטכנאי חשמל עובדים אצלו בבית. עכשיו, השאלה שלי לאנה הייתה, וגם ליאיר עכשיו שהוא נמצא, האמא של הברשה אומרת, הברשה אתה הולך אל הניימן? כשאני אומרת את המילה ניימן, אומרת האמא, אני נזכרת ניימן של זהב. ואני שואל, מה היא רוצה להגיד בזה? אני יודע I never was there, but from many books and people said that so beautiful, Yemen was beautiful river, and around the river was so beautiful territory, so people was like make the poesy, was so many songs about the Yemen. Because yes, that was so beautiful. בדיוק, זאת אומרת, כאן האמא של הברשה פותחת לנו מבוא לזה שהיא נזכרת בניימן שכנראה בעבר שלה היא הייתה שם. ונדמה לי שבהמשך היא מעלה זיכרונות על הניימן. כן, כן, האמת היא שהיא מסבירה בהמשך. בבקשה, בלה, כן. הלאה. זון אופן וסר, שמש על המים. אני חושבת שזה מה שעושה את הצבע המוזהב, צבע זהב. יפה, יפה. ברלינקס, בול בול בול. עוד פעם ברלינקס. רבותיי, צריך לעשות ניסיון למצוא את הברלינקס האלה. No, I was asking many of my friends, I wait for the answer, because I sent the question, because okay. I'm so curious. I am so curious, what is the ברלינקס? כן, אבל האם ליאיר יש מילון כלשהו ביידיש? כן, אני יכול להסתכל על ברלינקס אם יש משהו. תסתכל. בפגישה הקודמת אני חיפשתי ולא מצאת. לא מצאתי. נכון? סלנג, I think it's something. רגע, יאיר, מה אתה אומר?
ברלינקס, אבל זה שטויות, כתוב ברלינאיות. ברלינאיות, כן. לא, זה מה שהמילון אומר. כן. ואין ביחיד ברלינקה. אנה, את רצית להגיד משהו? The Berlinke, what I was looking, there was something that it's like the oven, something that to make the grill, but I don't... לא. כאן מדובר על דברים שבמים, בתוך הניימן. ואני חושב שאלה אובסטקלס. אולי the flowers. לא. אלה אובסטקלס בתוך המים, כדי שהנהר יזרום בשקט, ומשהו כזה. האם למישהו מכם יש גישה לוויקיפדיה ביידיש, באינטרנט? אם יש לכם גישה, תכתבו ברלינקה ביידיש, לא בוויקיפדיה, בגוגל, ויכול להיות שיצוץ משהו. אני אנסה. תנסי. או ברלינקה או ברלינקס, כי תמיד זה כמה כאלה. משהו עולה באיטיות, אבל לא ממש נפתח. כן, לידיעתו של יאיר, יש בגוגל, יש אנציקלופדיה ביידיש, וכשכותבים בגוגל ברלינקה ביידיש, בית עין רש, למד יוד נון קוף עין סמך, לפעמים אם המילה מופיעה בפורוורס ביידיש, אז זה מופיע המאמר. את אומרת שזה עולה באיטיות. אני רואה איזה משהו שלא כל כך נפתח, אבל הגוז מהונדרטר ברלינקס פול מתבואה von verschiedene Minim expertieren Getreide in Agor im Pandened צול. לא נשמע משכנע. מה שאת קראת, כן. כתוב ברלינקס פול מתבואה, זאת אומרת זה איזה מיכלים כאלה. או אולי זה הסירות על הנהר, אם כי אני לא חושב. במקום אחר כתוב, אני לא מצליחה לפתוח, אבל אני רק, ממה שאני רואה, רגע, שלמה תכף רוצה להיכנס, תן לו להיכנס. Geräumte Berlinkes vernägten zu breitbeinige Meisterwestu zu Caitlendix. משהו נראה לך... מהו המקור? איפה זה מופיע? אז זהו שזה... אתם אומרים. זה לא נפתח. כמה תוצאות יש לך? יש כמה תוצאות, אבל הן לא נפתחות לי, אני לא יודעת למה. אולי אחת מהן כן תיפתח. תלכי מתוצאה לתוצאה. רגע, שלמה, נכנסתי את שלמה, אבל הוא לא נכנס. לא, אני נכנסתי, אני כבר כאן. איפה אתה? מזיידך נישט. כן, אני רואה. אני רואה את עצמי. יופי, היי שלמה. אני רואה את עצמי. ברוך הבא, שלמה. בסדר. אז אנחנו נעזוב את החיפוש. אני לא מוותר, אבל... כן, נחפש את זה מחוץ לשיעור, לא כדאי עכשיו לבזבז. ממשיכים לקרוא. כן. אז ברלינקס, בול, הברשה, בית יחזיך באים ביגזלם, בלי דו.
בית איך זיך, לא? בית איך זיך, כן. באים וי ביגזלם. תרגום. הברשה, אני מבקשת ממנו, לא, כמו, לא מבקשת, אני רגע. מתחננת, בדיוק. לפניו כמו בפני גזלן. כן, בלי בדו, תישאר פה. כן. זה איך דוס וט נישט הלפן. אני רואה שזה לא יעזור. גור כן. נישט הלפן, בכלל לא יעזור. נכון. Reißt sich ob von mir und entläuft und lässt sich über allein. כן. הוא קורע את עצמו ממני ובורח ומשאיר אותי לבד. יפה. עוד קצת. Später, ich lichtiker, ihr seid schon einmal geblieben allein? אני מבקשת ממך, מואר, אדם נאור. רגע, בשביל אנה צריך להסביר שעכשיו היא פונה לסופר, כן? כן. לשרייבר, כן. כן, אני מבקשת ממך, מואר, אדם נאור, אתה כבר נשארת פעם לבד? יש פה תרבולה ספרותית מאוד מעניינת. כל יחידה ברגשות של סרלה, של האמא, כן? כאשר היא מבטאת רגש מסוים, כמו למשל, שהיא נעזבה על ידי בנה. היא לא אומרת שהיא כועסת עליו או לא, אבל היא נשארה לבד. אז כדי להעצים, לתת כוח לביטוי הזה, לרגש הזה, היא פונה אל שפיגל, הסופר, נותן לה לשאול אותו, אתה כבר פעם נשארת לבד? והטריק הספרותי הזה מדגיש ומחזק את ההרגשה הזאת. פתאום הקורא חושב מה זה להישאר לבד. אנחנו למזלנו בדרך כלל לא נשארנו לבד, לא היינו בשואה, אבל מה שקוראים בפסיכולוגיה חרדת הנטישה, דבר שאני מקווה שאף אחד מאיתנו לא חש, אבל פה בטקסט שפיגל מנסה לאט לאט כל מיני רגשות של אם שנשארה לבד בגטו בלודג'. עוד קצת. זה בעצם מונולוג. זה מונולוג. כן, כן. אבל המונולוג, תראו, אם מישהו יש לו עיפרון ורוצה לרשום, שירשום. יש מאמר קלאסי. מה זה מונולוג? הגברת שכתבה את המאמר, אני פגשתי אותו ב-1978 באנגלית. המחבר היא חוקרת ספרות, שמה אינה, I-N-N-A, אינה, ואחר כך B גדול עם נקודה, Sessions, S-E-S-S-I-O-N-S, אינה B Sessions, מאמר שלה על המונולוג באנגלית. אני מניח שאם מישהו מעוניין ייכנס לגוגל וימצא את זה. נדמה לי שזה ב-Poetics Today. היה ז'ורנל, אולי הוא עוד קיים באנגלית בארצות הברית, Poetics Today. עכשיו, היא במאמר הזה, כן? כי עוד מעט תראו איך זה מתקשר עם אומנות המונולוג של שפיגל. היא במאמר הזה נותנת 7 סימנים, 7 מאפיינים של טקסט, שאם לטקסט יש
7 מאפיינים כאלה, אפשר להגיד שהוא מונולוג. אני אנסה להזכיר כמה מהמאפיינים. אם יש 7 מאפיינים כאלה שעוד מעט אני אגיד, אז זה מונולוג מושלם. אבל יש מונולוגים שיש בהם פחות מאפיינים, אז הוא מונולוג פחות מושלם. מאפיין ראשון, אדם מדבר בעצמו כל הזמן. זה מאפיין ראשון. עכשיו, הגשש החיוור עשה מזה חוכא ואטלולא. צריך אולי פעם להסביר לאנה מה זה הגשש החיוור. הגשש החיוור אמר, מה זה מונולוג? אז הם אומרים, אדם מדבר אל עצמו. ומה זה דיאלוג? 2 אנשים, כל אחד מדבר אל עצמו. כמובן שזה הומור. אני עובר למאפיין השני במאמר של אינה בי סשנס. המאפיין השני הבסיסי, שבלעדיו אין מונולוג, זה אדם שמדבר כל הזמן בפני קהל. זה יכול להיות קהל של אדם אחד, זה יכול להיות קהל של הרבה אנשים. אם אין לנו טקסט ספרותי שבו אדם מדבר כל הזמן, ויש קהל ששומע אותו, זה לא מונולוג. כן. מאפיין שלישי, אם אני זוכר, כי מזמן, את המאמר הזה קראתי ב-1978, אני מנסה להיזכר, כי היו שם מאפיינים מאוד מעניינים. אבל המאפיין השלישי, הבעל המונולוג שמדבר כל הזמן בפני קהל, רואה את התגובות של הקהל לדיבורים שלו, וזה משתקף בדיבור של בעל המונולוג. איך זה משתקף? או שהוא מצטט תגובות של הקהל, למשל, בעל המונולוג אומר, אני אומר לכם ככה, אתם לא מאמינים? אתם אומרים לי, לא יכול להיות? בעצם הוא מצטט תגובות של הקהל, אבל התגובות של הקהל הם לא הקהל מדבר, אלא התגובות שלהם משתקפות בתגובות של בעל המונולוג. זה מאפיין שלישי. ראינו את זה אצל אברשה גייצום ניימן, יש לנו אדם מדבר כל הזמן, זאת סרלה אברמוביץ', האמא, יש לה קהל, זהו הסופר, וכשהיא פונה אל הסופר ושואלת אותו שאלה, והוא עונה לה, אז רואים במונולוג שלה, היא אומרת, נין, אתה אומר לא, זוהי תגובה של הקהל שלה. ונסתפק בינתיים בשלושת המאפיינים האלה, שהם קיימים במונולוג של ישעיהו שפיגלר. בלה, המשפט הבא. כן. Okay. Sorry, Bella, I have the question to the professor. This Okay. is the Abrashka, what we are now reading. So it's the some part of some book of the bigger stories, or it was only one published? Because I couldn't find Abrashka text in English or in Polish, because maybe it's in the part of some book. אני אענה לך, אנה, את לא הקשבת, או אולי לא הסברתי מספיק. האדם היחיד שפרסם את המונולוג הזה
על פי כתב יד ששפיגל כתב בגטו לודג', זה אני, בספר שפרסמתי ב-1995. פרסמתי ספר עם 16 טקסטים ששפיגל כתב בגטו לודג', על פי כתבי יד שהוא נתן לי. הספר זה טקסטים ביידיש, זה לא תורגם אף פעם לשום שפה אחרת. אם את רוצה לחפש את הטקסט, אז הספר שאני פרסמתי במגנס, זה היה במגנס, כן, הספר נקרא ישעיהו שפיגל, פרוזה סיפורית מגטו לודג'. אוקיי. הספר יצא עם מבוא בעברית, אוקיי. על גטו לודג', ועוד 16 סיפורים ביידיש, ועוד חלק שלישי, רעיון שאני עשיתי אינטרוויו של 150 עמודים עם ישעיהו שפיגל על חייו ויצירתו בגטו לודג'. הספר הזה, נדמה לי שיצא במגנס ב-1995 בירושלים. שם נמצא אברשה גייט צום ניימן. את לא תמצאי שום דבר בשום שפה אחרת. אוקיי, בלה. Okay. Später Lichtiker ist sind schon einmal geblieben allein. Was? Noch keinmal nicht? מה? הנה, כן. אף פעם? הנה, יש לנו כאן שוב. הקהל, הסופר מגיב, וזה משתקף במונולוג של סרלה, האם. כן. אוקיי. הגליקלכר מנש. בן אדם בר מזל. azoi wie in a Wald bei Nacht, כמו ביער בלילה, כמו ביער בלילה. כן. און אברשן, בלי אברשה. היא בעצם אומרת שהיא מרגישה כמו בלילה ביער, בלי אברשה. כמו שאדם נשאר ביער לבד, בלי הבן. כן. פיגל מנסה כאן להמחיש לקורא רגש. ואיך לעזאזל אפשר לעשות את זה בציור, רבותיי, תשאלו אותי שאלות יותר קלות. אבל זו המשימה שאני לוקח על עצמי, לקחת מאייר, אנימטור, שלא יודע יידיש, ואפילו אם הוא יודע, הוא לא למד באוניברסיטה ולא למד אצלנו, והיידיש שהוא יודע זה יידיש פסיבית, ואנחנו נצטרך להגיד לו מה כל משפט פירושו, והוא יצטרך לצייר מה שאנחנו נגיד לו. הוא יצטרך אולי לצייר אדם בודד ביער, שנשאר לבד, אבל קודם הוא היה עם מישהו. איך מציירים דבר כזה? זה לא הדעה שלי, בשביל זה יש אנימטור. זה ודאי לא קל, אבל זהו האתגר, this is the challenge. ולכן אני אומר שסרט אנימציה כזה צריך להיות לפחות 45 דקות, כי צריך לחפש כל משפט של שפיגל, לתת לו ביטוי של הרגשות שבאות לידי ביטוי במשפט בציור. יש לי שאלה, זה לא מונולוג, אבל אני שואל אתכם, אתם הקהל שלי, מישהו מכם מצייר? כן. מי? שלמה? אני, כן. יפה. יאיר, אתה מצייר? לא. אנה, you are, איך אומרים לצייר באנגלית? פיינטינג. כן.
כן? Everything in home, normal painting. לא כיסאות, לא I am elastic. Painting or drawing. Draw everything. No, not painting הבנתי, wall. כן, אני הבנתי, אני joke. לצייר תמונות, pictures. אז היא The בצורה picture סרקה. now, but when I was studying in the archaeology, the hieroglyph, I start to know, I have to know to little bit to do. So only this for the hieroglyph. אוקיי. בלה, מה איתך? אני, כשהייתי הרבה יותר צעירה, חינטרשתי כל מיני דברים, אבל זה לא התפתח. אוקיי, אז אני רואה שכשנעשה את הסרט מטעם קבוצת הזום ודוב סדאם פאבלישינג פרויקט של האוניברסיטה, אני אוכל להתייעץ רק עם שלמה. איך הופכים משפטים, כן, לציורים, לאנימציה. בסדר. הלאה, בלה. אני אראה לך ציורים שלי, אתה תראה שרמברנדט קטן עליי. חשבתי שתגיד רמברנדט קטן אני, שלמה. לא, אבל אני אתעודד יותר אם אתה תגיד לי שאתה כתבת על רמברנדט. אוקיי. אני מעיד ששלמה מצייר יפה. שלמה, האם מותר לבקש שעכשיו כולנו רואים, יכולים לראות, אתה יכול להראות לנו ציור? אין שום בעיה, אתם רוצים רישום או ציור? אני גם רושם וגם מצייר. משהו שמתקרב לסרט אנימציה הכי הרבה מהציורים שלך. אתה הולך להראות לנו עכשיו, שלמה? כן. אני פשוט אוריד מהקיר. אני אעשה סטופ שיירינג. אני אוריד מהקיר, מה? אוקיי. טוב. ואני אשים את זה מול המצלמה, רק רגע. אוקיי. כן, הורדתי את הטקסט, אנחנו מחכים ליצירות של שלמה עכשיו. אני אומר לכם, אתם לא מבינים, אני משתמש בכם כמעבדה בשביל הסרטים המצוירים. קוראים עכשיו את שפיגל, אני רואה את התגובות, ואתם מאלצים אותי להסביר דברים שאחרת לא הייתי מסביר בצורה כזאת. זה יעזור לכולנו, כשאני אגיע למצב שצריך לעשות מזה סרט אנימציה, אם אני אגיע לזה. כן, אז אני מודה לשלמה שאנחנו מטריחים אותו להוריד מהקיר, כן? ויאיר פה דחף אותנו, כן? אם הוא אומר משהו, אז זה לא קשור לזה שהם גיסים ביניהם, כן? הוא לא היה אומר את זה רק בגלל שאתם קרובים. כן. לא גיסים אלא מחותנים. מחותנים. יש לנו 3 נכדים משותפים. נחמד. נורא מעניין. בן שלך ובת שלו, או להפך? בן שלי ובת שלו נשואים. הבנתי. יפה. זה בעצם, אם סרט אנימציה כזה או אחרים, יש לי רשימה ארוכה של סרטים שהייתי רוצה לעשות, זה יכול להיות טוב לנכדים. אולי לא הסרט הזה על השואה, אבל למשל על מוניש שקראנו, וואו. אני לא רואה טוב, שלמה. רגע. בסדר. צריך לשים את זה בפוקוס. כן, רגע. אנא, התעזרו בסבלנות. כן, אבל אני מבקש שתתאר לנו את הציור. במיוחד לראות אותו. עכשיו מתאר, האישה, כן. האישה הזאת מחלקת תה בקופת חולים מאוחדת בפרדס חנה. יפה. ואני שמתי מהשיער שלה, ולכן ציירתי אותה בתנוחה המשונה הזאת. וואו, זה מדהים, שלמה, נהדר. זה שמן על קנבס. איזה יופי. יחל, אני אתאר לך מה רואים.
נשמע. אישה עם זנב סוס. עם שיער בלונדיני, אסוף ברישול כזה, לא ממש אסוף, כן. לא מהמספרה, אסוף כזה אבל בבית. אסוף מאחור או מקדימה. כן, עכשיו העמידה שלה מאוד מעניינת, היא חצי פונה אלינו עם הגב בעצם, ככה שאנחנו לא רואים את הפנים שלה, אלא חצי מהגב, את העורף היפה שלה ואת השיער. וטיפה מהפנים, היא מרכיבה משקפיים, נדמה לי, נכון? נכון, נכון. כן. מאוד יפה, שלמה. מצוין. אני רוצה להגיד לכם שמאז שציירתי אותה, היא נעשתה ידידה שלי. ויש לי פרוטקציה בקופת חולים. יפה. טוב, אתם יודעים שיש סיפור מפורסם שבהסתדרות, כן? כאשר מחלק התה מת, ההסתדרות הפסיקה לתפקד, כן? רק רגע, כדי שלא תישארו. עכשיו, הציור הזה הוא רישום. תרים אותו טיפה? וואו, זה מצוין. רק רגע. מה זה, אבוריג'ין כזה? תכף אני אסביר, רק רגע, אבל אני לא מוצא את הפוקוס. הנה. זה בסדר. עכשיו רואים את זה. זה סיפור. קודם כל, מי האישה? האישה היא אישה בדואית מג'יסר א-זרקא, היא משמשת פה בבנימינה כעוזרת בית, אבל היא אישה מאוד חכמה, עם עברית רהוטה, ואני ערבתי לה, אני רציתי לצלם אותה כדי לצייר מתוך הצילום, וערבתי לה על יד הבית, כי היא עוברת תמיד על יד הבית, אישה מאוד מאוד שמנה, וכשהיא עוברת אז היא מרעידה את אמות הסיפים, זה כן. אבל הצטיידתי באשתי, זאת אומרת ביקשתי שאשתי תתלווה אליי, כי אני יודע שאצל הבדואים יש איזו אמונה שאם אתה מצלם אותם, אתה לוקח חלק מנשמתם. אוי ואבוי. אז באתי אליה וביקשתי רשות לצלם אותה, כי אני רוצה לצייר אותה. אז היא אומרת לי, אז למה הבאת את אשתך? מה, זה בעיה בכלל? נחמד. בקיצור, המעסיקים שלה סיפרו לי שהיא לא התחתנה כי היא לא רצתה שמישהו ירביץ לה כל חייה. והיא טיפלה בילדים שלהם ובנכדים, אישה מדהימה. עכשיו, לגבי הטכניקה, אני הייתי פעם בצ'אנג מאי, ושם על קירות של אחת המסעדות... איפה זה? זה סין? לא. טיסה של שעה מבנקוק. אוקיי. בנקוק, נכון. בתאילנד? זה בתאילנד. ראיתי על קיר של אחת המסעדות ציור שמצא חן בעיניי מאוד, ושאלתי את בעלת המסעדה מי צייר את זה, אז היא אומרת, תראה, הוא חתום פה, והוא יושב בשוק הלילה, תחפש אותו. אז העתקתי את החתימה, והלכתי לשוק הלילה לחפש אותו, ומצאתי אותו. ואז אמרתי לו שאני רוצה ללמוד אצלו, אז הוא אומר, אני לא מורה לציור. אז אמרתי לו, אני אלמד אותך איך ללמד, תראה לי. הוא הסכים בסוף, שילמתי לו כמה פרוטות, באמת המחירים בתחום הזה, והוא לימד אותי. עכשיו, הטכניקה מבוססת על אבקת פחם עם מכחול יבש, ואתה דופק אותו על הנייר. זה לא משיכות מכחול, אלא אתה מכניס אותו את האבקה הזאת לתוך הנייר. האבקה היא דקה מאוד. אבל איך זה נשאר על הנייר? זה לא גולש? זה לא גולש, זה לא... חלק גולש, אבל חלק נשאר. אני משתמש גם בנייר מיוחד, שיש בו נקבוביות קטנטנות, שתופסות את הצבע. אז בלה אמרה, אתה מספיק את הנייר. כן, נכון. את הפחם בנייר. אני רוצה להגיד לכם שישבתי איתו וציירתי שם על המדרכה, ומיד התאספו אנשים, כי העיניים שלי, כפי שאתם יודעים, הן לא כל כך מלוכסנות.
כך שאי אפשר לשייך אותי לתאילנד. אז באו אנשים וציירתי כמה ציורים בטכניקה הזאת. זה סיפור מדהים, שלמה. מה אתה אומר? סיפור מדהים. הסיפור הוא לא מדהים, הציור יצא לי טוב מאוד. כן. עכשיו, אני שופט את התמונות שלי לא לפי הערך האמנותי, אלא לפי הדמיון בקשר עם הדמות המצוירת. ובמקרה הזה הדמיון, היא ראתה את התמונה, היא פשוט, היא יצאה מאורה. איזה יופי, איזה יופי. רגע, עכשיו יש לי שאלה. עם מוטיבציה כזאת ציורית שלך, אז בטח יש לך בית שלם מלא תמונות, מה אתה עושה איתם? לא, קודם כל, אני התחלתי לצייר בגיל מאוד מאוחר. אני ציירתי גם כאיש צעיר, אבל זה היו שרבוטים. יום אחד ישבתי בכיתה וציירתי את המורה למתמטיקה, והייתי כל כך שקוע בציור, והוא יצא כל כך יפה, ופתאום הרגשתי איזו דמות מאחוריי, והדמות הסתכלה מה אני עושה, וזה היה המורה, והוא לקח את התמונה והכניס אותה לכיסו, ומאז לא ראיתי אותה. רגע, האם אתה יודע, שלמה, מתי אחד העם התחיל לכתוב? לא. בגיל 50. לא, אני התחלתי לצייר לפני זה 15 שנה. נו, אז יש לך... עכשיו, מה אני עושה עם הציורים? רוב הציורים שלי הם... יש לי תיק של עבודות שאני מכניס אותם, אבל אין לי אפילו מסה קריטית בשביל לעשות תערוכה לטעמי. אני לא... אני מצייר בני משפחה, ויש כל הזמן מריבות, למה אותי ולמה הוא ולמה אני, אבל... טוב, אז תשמע, לאור הגילוי הפתאומי הזה, אני ממנה אותך כמומחה לסרטים המצוירים. אתה תגיד אם הצייר שווה לעשות לנו סרט מהברש הגייצום נימן או לא. אני רוצה להגיד לך, הבחורה הזאת שאני בחרתי שתהיה, היא מציירת יפה מאוד, אבל היא סרבה למינוי הזה בגלל שהיא אמרה, אני כתבתי את זה לך, היא אמרה שהיא נרשמה לתואר שני בבצלאל, ולכן לא יהיה לה זמן לעשות עבודות כאלה. בסדר, תשמע, צריך כל כך הרבה נתונים כדי למצוא מישהו שרוצה לעשות דבר כזה, שאני לא מתכוון. אתה אמרת שאתה יכול לדבר עם מה שמו? עם ירמי פינקוס. עם ירמי, לא, עוד אחד אתה הזכרת, שהוא טוב מאוד. הזכרתי עוד אחד? כן. נו, זה שעושה את ה... אוי, עוד מעט אני אזכר. זה שכתב על האבא שלו את תקופת השואה. כן, לזה אני מתכוון. תשמע, כל אחד כזה הוא נהדר. השאלה היא, כיוון שאני מניח שהם לא יעשו את זה בחינם, אני מניח שהתעריפים שלהם הם מאוד גבוהים. לא, תעזוב את זה, זה כולנו יודעים, וזה אחד הקשיים, אבל אנחנו לא נרתעים מקשיים. צריך למצוא משהו שיש לו גם מוטיבציה, חוץ מרצון להרוויח כסף. אני מאוד אוהב את האיורים של ירמי פינקוס, הם מופיעים כל יום שישי יחד עם המאמר של שלב. באמת? כן, כל יום שישי יש את הציור ביום שישי האחרון היה ציור רישום של אסנת מרק. כן. שלא החמיא לה כל כך. באיזה עיתון זה מופיע? בידיעות אחרונות. בידיעות. טוב, לא כולם קוראים ידיעות. בסדר. אני אקנה ידיעות, אני אסתכל. כן. אבקש להסתכל. הדמויות שם הן גסות וגדולות, אבל בכישרון גדול. טוב. אנחנו חוזרים לטקסט. אוקיי, אז אני מעלה שוב את הטקסט, עוד רגע. הנה.
אז היא מספרת איך היא ניסתה לעכב את הברשה, והיא צועקת, הברשה, הוביכים נוח גשריגן, אף דשטיגן. הברשה, הברשה. הברשה, קראתי אחריו, אוף דשטיגן. מה זה שטיגן? מדרגות. אני מכירה טרפן, לא? טרפן ושטיגן, זה סימנים, אותו דבר, כן. עכשיו, אוביכים נוח גשריגן, תרגמת נכון, אבל בואי תסבירי לקהל שלנו, מה פירוש נוח גשריגן. קראתי אחריו, כאילו הוא כבר הולך. נכון. הוא כבר הולך, וכבר אני קוראת לו אחרי הגב שלו. עכשיו, רבותיי, אני כל הזמן עכשיו מכוון לסרט אנימציה. איכו בנוח גשריגן, אז בציור צריכים לראות את הברשה מתרחק, יורד במדרגות, והאימא מאחורה מושיטה יד, ופותחת פה וצועקת הברשה. הלאה. Wer ist mir? Es ist schon spät. Ihr wisst was? אוי לי, זה כבר מאוחר. אתה יודע מה? כן, לפני שאת ממשיכה. אחד המאפיינים פה, במונולוג הזה, בטכניקה של שפיגל, מכיוון שהמדברת היא כנראה לא שפויה, אתם ודאי שמתם לב, קראנו כבר 2/3, יש מעברים ללא שום התראה מראש. פעם היא מדברת על הזיכרונות, ופתאום היא פונה אל הסופר, ופתאום היא נזכרת בבן, ויש פה מעברים פתאומיים, כן, בהתייחסות שלה, הדיבורים שלה לפעמים פונים לעבר, לפעמים למי שעומד מולה, לפעמים פנימה לרגשות שלה, וזה אחד הסימנים של חוסר סטביליות, חוסר יציבות נפשית. הלאה. אז אויה לי, כבר מאוחר, אתה יודע מה? ירהות אפשר הבליישטיפט? יש לך אולי עיפרון? נכון. הדנק. Wie ist euer Nomen? תודה. מה זה תודה? הדנק. לא, כן, לא. הוא נתן לה עיפרון. בסרט האנימציה מה צריך לראות? שהוא נותן לה עיפרון? מצאתי עוד דרך להמחיש את הטקסט. לשאול אתכם, כשהיא אומרת הדנק, מה קורה בסרט, אם יש סרט? היא מקבלת את העיפרון. בדיוק. זאת אומרת, בסרט האנימציה, אנחנו צריכים לראות את שפיגל, את הסופר, מוציא מהכיס עיפרון ונותן לה. הלאה. כן. Wie ist euer Nomen? מה השם שלך? של אדוני. של הסופר. כן, אבל היא פונה אליו, אז כן. מה השם של אדוני? עכשיו תשימו לב, היא לא לגמרי משוגעת. יש רגעים לא מעטים של שפיות. הרי מה שהיא רוצה לעשות עכשיו, זה להיות בקשר איתו, רוצה לרשום את השם, כן? מכיוון שהוא ירשים אותה כבן אדם עדין ששומע, זאת אומרת, יש כאן ערבוב, אם אני מבין נכון את הטקסט, בין רגעים של חוסר שפיות, כשהיא נזכרת שהיא לבד ושבנה היא לא מוצאת אותו, לבין רגעים שהיא מנסה לעשות צעדים פרקטיים כדי למצוא אותו. כן, הלאה. אפס בקנט. זהו. משהו מוכר. היא אומרת, כאילו, כנראה הוא אומר לה את השם שלו, זהו. והיא מכירה את השם שלו. נכון. זאת אומרת, כנראה שהוא אומר לה, ישעיה שפיגל. עכשיו תראו, ישעיהו שפיגל
לפני מלחמת העולם השנייה, הוא פרסם ספר שירה, והוא פרסם שירים בכתב עת שיצא בלודג', כתב עת שנקרא סמך גרש פלד, ספלד, השטח, כן? ספלד. הוא היה כבר משורר מתחיל שפרסם דברים שאנשים קראו בלודג'. הלאה. Sie sind ihr nicht von der Litte? האם אדוני אינו מליטא? למה היא שואלת דבר כזה? אני שואל אתכם. על פי ההבנה שלי. היא לא ממש מכירה אותו. השם שלו מוכר לה, אפס בקנט. יפה, אבל למה היא שואלת דווקא על ליטא? מי יכול פה להוסיף למה שבלה אמרה? שזה בהחלט... כי היא מליטא, היא באה מליטא, כן. נכון, אז כשהיא מחפשת, כן, משהו שמוכר לה, היא לא יודעת מאיפה, התנועה הראשונה זה ללכת אל מקום, אל מחורתה, מאיפה שהיא באה. אולי היא מכירה אותו משם. הלאה. כן. נין, השוד, לא, חבל. יפה. בלה, תודה, אני לא רוצה לענות אותך יותר מדי. אוקיי. אולי זה לא עינוי, אבל ניתן גם לחבר'ה האחרים. מי מתנדב להמשיך לקרוא? אני מתנדב. בדרך כלל אני לא שואל, אבל הפעם, בבקשה, יאיר. אירזנטה דייקר, האם אתה צוללן? לא, לא, קודם כל לא כתוב דייקר, מה כתוב? דויקר. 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 זה דויקר? אני לא יודע, חשבתי שזה לצלול. מה אתה אומר? אני חושב שזה... רגע, אל תדברו בבת אחת. יאיר, מה אתה אומר? אני חשבתי שזה לצלול במים. לא. לא, לא, לא. שלמה, מה אתה אומר? אני חושב שזה מקומי. למה? זה נכון. דו זה כאן, אז עכשיו אתה מלביש על זה את ה... נכון, נכון. נכון. ביידיש, כשרוצים להגיד מישהו לא קלי, אז על המילה דו אומרים ירזייתא דויקר, אתה מפה, מלודג', תמשיך. הבנתי. Schon lang, כבר מזמן, meine Brascha wollte ich lieb gehabt. הברשה שלי היה אוהב אותך. נכון. עוד ליבתי אז זה לכם מנשן ועיר. הוא היה אוהב אנשים כמוך. כן. והזמיר, meine Brascha יזבק. אוי ואבוי, הברשה שלי הלך. אוי ואבוי לי. כן. אוי ואבוי לי, הברשה שלי הלך, יזדור חבוך. הוא כבר הליכה שכבר שבוע. כן. דרנוך החודש, דרנוך החודש, אולי חודש, הליכה של חודש. מה זה דרנוך? ואחר כך אולי? לא. ואחר כך עבר חודש. עבר חודש. רגע, תשמעו, השיטה, הפואטיקה של שפיגל, השיטה שלו, זה לאט לאט לגלות לקורא מה היה. הרי הוא יודע את הסוף, אבל לאט לאט. הלאה, עוד משפט. Die Antloffene umgehoben. הבריחה, הטיסה התחילה. לא, לא, כתוב די אנטלופנה, אבל לא קראת את המשפט כולו, תמשיך. Die Antloffene umgehoben zurückkommen. הבורחים התחילו לחזור בחזרה. נכון, הלאה. Gehe ich sich noch fragen bei Menschen. gehe ich sich, אני הולכת לשאול שוב את האנשים שלי. זיך, לא שלי. gehe ich sich noch fragen. sich noch fragen, זאת אומרת
לברר, אוקיי. לשאול בעצמי, מהי מנש? לברר את האנשים, כן. האנשים. כנראה האלה שחזרו, הרי גם הברשה עזב, אז אולי הם ראו אותו בדרך. ואנחנו יודעים שהגרמנים עם האווירונים שלהם הפציצו את המורחים. הלאה. מנשנליבה, אנשים אהובים. לא, אהובים, בסדר. אנשים אהובים, כן. בטח זרבי זה, אני מבקשת אתכם. לא, בית איך זיך בי זה. בית איך זיך, אני מבקשת. אני מתחננת. מתחננת. זיך בית. זה לא רק בית, זיך בית, להתחנן, כן? מתחננת וזה? אצלם. אני מתחננת אצלם, כן? ציוט ירנישט גזיין מיינם ברשן. או שאולי לא, אולי ראיתם את הברשה שלי. כן. איז גגנגן zum Neiman, הוא הלך לניימן. zum Niemann. zum Niemann, עוד פעם. Niemann. איזה גגנגן, הוא הלך לשלוקן. כן. ihr habt ihr nicht gesehen, gehen zum Niemann? אתם לא ראיתם אותו הולך לניימן? sagt man mir, אמרו לי, Serle, Gehova Braschen gesehen, do und do. Serle, Gehova Braschen gesehen, do und do. Serle, הברשה ראינו אותם פה ושם, כמו שאומרים. כן. לא יפיך דוח נישט טויט, נישט לבדיק. אני רצה לא חיה ולא מתה. כן. ההין אויף ארות. שם היינו אויף ארט. שם במקום, כן? לא. כתוב און אויף הר. מה כתוב? ההין אופן אורט. ההין אויף אורט. אני רצה שם למקום, בסדר? אורט זה מניירה. שם במקום. הקליין שטטלה, עיירה קטנה. כן. פרגר זיר בילייטן. אני שואלת אתכם על עד מאורע, על איזה משהו שקרה, לא? מאורע? רגע. לא, זה אנשים. לייטן זה אנשים. אז תקרא את זה עוד פעם ביידיש. פרגר זיר בילייטן. בילייטן. שואלת אני, כן, שואלת אני אצל הבריות. אצל הבריות, כן. ירושניש gesehen meine ברשה, אתם לא ראיתם במקרה את הברשה שלי? כן. ist gegangen zum Niemann, הוא הלך לניימן. רק רגע, השאלה שלה, כל הזמן שהיא פוגשת אנשים, גם אלה שחוזרים מהבריחה ללודג' וגם אלה שאמרו לה פה ושם ראינו, והיא רצה לאיזו עיירה בדרך. מה היא שואלת? האם לא ראיתם את הברשה שלי שהלך אל הניימן? מה אתם אומרים על ניסוח שאלה כזאת של אם שרוצה למצוא את בנה? על מה מעיד ניסוח השאלה? האם ראיתם מי שהלך אל הניימן? כן. זיזרו פונזינן, כמו שאומרים. זיזרו פונזינן, היא כבר לא שפויה. מכיוון שברגע שאתה שואל מישהו, אם הוא פגש את הבן שלך, הסימן הכי מובהק זה לא הכיוון, והניימן הוא רחוק מלודג'. אז כדי לזהות אותו, היא הייתה צריכה לתת סימנים פיזיים, אבל היא כבר לא שם. היא כבר כל כך נרגשת ו-out of her wits, היא כבר כל כך לא שפויה, שהיא שואלת שאלות לא פרקטיות, שאיתם אי אפשר לזהות. עכשיו, האנשים בכל זאת, לפי המונולוג שלה, לא מבקשים ממנה סימנים. הרי אדם נורמלי היה שואל אותה,
איך הוא נראה. הם כנראה כבר תפסו שהאישה לא שפויה. אז הם אומרים מה שהם אומרים על סמך הזרם של הבורחים, ואומרים לה פה שם, אז היא מתחילה לרוץ לכל מיני מקומות. Sagt man mir, gewinn a Sache Brasches und wissen nicht welcher. אמרו לי, היו הרבה ברשות. לא, רגע. איך כתוב ביידיש בהתחלה? זוקט מן מיר. זוקט מן מיר. אמרו לי. לא. אומרים לי. זוקט מן מיר, נכון, אומרים לי. לא כתוב זוקט מיר, אלא זוקט מן מיר. או בסדר אחר של המילים, מן זוקט מיר. אומרים לי. מה אומרים לה? גוון הסחר ברשס, ונבייס משבלכן, היו הברשות רבים, ואנחנו לא יודעים לאיזה את מתכוונת. נכון, הלאה. נור זה כן מיר וייז, רק את בגוף שלישי יכולה להראות לנו. זוגן זה, wo zog ich, sie doch a malach weit. Sie können mir weisen. Zog sie. לא, רגע. לא שומע את היידיש, כן. זוג זה מיר, מה הם אומרים? זוגן זה, הם אומרים. כן. אני חושבת, יאיר, אני חושבת שהמשפט הקודם לא היה לגמרי ברור. נור זי קונן מירוויזן זוגן זי. זה לא תפסתי. אז הם אומרים, היו הרבה הברשות, נור זי קונן מירוויזן. איך תתרגם? והם לא יכולים לזהות איזה, לדעת איזה. לא. זה לא המשמעות. את המשמעות אתה מנחש, אבל פה צריך לתרגם מילולית. ככה, היו הרבה הברשות, אבל זה קונן מירוויזן, הם יכולים להראות לי. הלאה? זוגן זה, הם אומרים, wo זוג ich, sie ist doch a malach weit. איך זה, הלא מהלך... לא. wo זוג ich, תרגום. wo זוג, איפה? אני אומרת. כן. זוג ich. sie ist doch a malach weit, זה הלא מהלך רחוק. זאת אומרת, יכול להיות שהם הראו לה על אותה עיירה, נראה עכשיו בהמשך. כן, הלאה. את זוגן זה דו נישט וייט. את זוגן זה דו נישט. מה זה את? אני לא יודע מה זה את. אוקיי. כשיש מילה שאי אפשר לתרגם, אז צריך לייצר, כי אם מפספסים אותה, אז את. מישהו יכול לעזור מה זה את ביידיש? אני מחפשת. זה נשמע כמו בכל זאת. עוד מעט. אתה בכיוון, אבל לא בדיוק. So what? משהו כזה. את בכיוון, אבל... זה מה שיש במילון. אוקיי, אז עכשיו אני אמחיש לכם בדיוק. במילון, בלה מצא משהו, אבל אני אתן לכם דוגמה ממנדלה מוכר ספרים. מנדלה מוכר ספרים, היו לו כל מיני ביטויים סינתטיים שמבטאים מצב נפשי, דיספוזיציה נפשית, מונוסילבים, שזה לא מילים ממש, אלא הם מבטאים רגש או עמדה רוחנית. ומנדל היה אומר ככה, כשהוא היה רוצה להראות מהו ההבדל
בין יהודים זקנים במאה ה-19, ודרך התגובה שלהם לפנייה של מישהו אליהם, לבין תגובה של צעירים במאה ה-20. ואני מצטט מזיכרונות של אנשים שהכירו את מנדלה, זה לא כתוב בכתבים שלו, אלא אני קראתי מאות זיכרונות על מנדלה האיש. אז מנדלה מוכר ספרים, שלום יעקב אברמוביץ', כן? אז הוא היה אומר, in the ältere Deures, בדורות הזקנים יותר, אנשים היו אומרים, ת. היום הצעירים אומרים את. אוקיי, אני יודע מה זה את בפולין, גם פולין. מה זה? כן, גם בפולין, את, נו, את, כן. מה, אנה? זה כמו פרופסור דיברתי, את זה also this, it's not also this, it's like, נו, את. אולי נו, ואולי no commentary. אין לי מה להגיד. או יש לי הרבה מה להגיד, אבל אני לא אגיד. כן. כל מיני דברים, כן? אוקיי. אז יאיר תקרא עוד פעם את המשפט. את, קומה. את זוגן זה, דו נישט וייט. את, הם אומרים, זה לא רחוק. כן. זאת אומרת, את, זה לא השמיים, כן? זה לא רחוק. זה לא רחוק. זאת אומרת, יכול להיות, זה כבר פירוש שלי, האנשים הבינו מסר אליהם מהאישה, שהיא לא שפויה, שאין לה, היא כל כך נרגשת, הרי היא הכירה את בנה, אבל היא כל כך נרגשת שהיא לא יכולה לתת סימנים פיזיים, אז כדי לא לתסכל אותה, כדי לא להישאר בלי תשובה, אומרים לה תלכי פה, הם הניחו שבבריחה הם ידעו שהיו casual, איך אומרים, victims, כן? שהיו הפצצות, אז הם מפנים אותה לאיזה מרכז, לאיזה ריכוז, כן? של בורחים שתברר שם. אני יודע לדבר קצת בעת. עכשיו אנשים לא מדברים כמו לפני מלחמה. לפני מלחמה, if you ask somebody, said, there was more like if you ask somebody, it's the far away, they said, its meaning, it's really far away. So today, people, they don't speak like that. We say, it's 5 kilometers, 2 kilometers. Before now, there was, let's say, was something like that. The modulation was completely different. Yes. So, זה מקביל, העת הזה מקביל למה שאנחנו קוראים דור האקספרס. הכל קצר. צברים, וסליחה, אני מבקש מבלה, שהיא, רגע, יאיר, אתה צבר? אני צבר, כן. אז אני גם מבקש סליחה ממך, כן? צברים, הכל צריך להיות קצר. כן? רגע, מה איתי? גם אתה צבר. כן. בסדר. אז אני מבקש סליחה מכולכם חוץ מאנה, כן? דור האקספרסו. זאת אומרת, הכל, תראו, אני אגיד לכם. כשאני הופעתי בפעם הראשונה בחיי בהוריזונט של הדפסת ספרים, ושלחתי מאמר לאיזה כתב עת, בעברית. אבל הסגנון שלי הוא, אני לא נולדתי כאן, אז הסגנון שלי הוא יותר דומה, תסלחו לי על ההשוואה, לסגנון של אהרון צייטלין. אהרון צייטלין, הסופר ביידיש, יש לו משפטים ארוכים. ואז אני שולח מאמר, זה היה מאמר
לכתבת, שכחתי עכשיו את שמו, של השומר הצעיר, על השואה. העורך הזמין אותי למערכת, הוא הושיב אותי לידו, ואמר לי, תסתכל. לקח משפט שלי, שהיה איזה 3 שורות, והתחיל להוציא בפינצטה חלקים, ומהמשפט הארוך הזה הוא עשה 3-4 משפטים. כן? בארץ, כנראה שהסגנון של הכתיבה שואף להיות קצר, ולא במשפטים ארוכים שהם יותר מתאימים אולי למי שכותב ביידיש, או למי שלומד גמרא, רגע, למה נכנסתי לעניין הזה? מה היה, יאיר, המשפט שקראת? בגלל העט. בגלל העט, טוב. הלאה, תמשיך. Und sie führen mir in der Stube, der größte Stube, der Stube von der Rav. אוקיי. הם הובילו אותי לבית, בית גדול, בית של רב. מתעסק בית היליקי ספורים, עם ספרים רבים בקיר, כנראה באיזה זה, היליקי ספרים, ספרי קודש. כן. אז זה führen mir rein, סיטרן mir die Füße. כשהם מובילים אותי, רועדות לי הרגליים. כן, שלמה, תמשיך. רק רגע, שטוב זה חדר, זה לא בית. הופה, חדר. יכול, רגע. לא שטוב, שלמה עכשיו העלה שאלה שדיברנו עליה לפחות 3 פעמים, אתם לא חייבים לזכור. מי זוכר ויכול לענות לשלמה האם ששטוב זה חדר או שטוב זה בית? זה גם וגם. גם וגם, כן, נכון, זה היה כמו house, they made it. אני מזכיר לשלמה שבמאה ה-19 שטוב זה חדר, אבל במאה ה-20 כאשר יהודים גרו בבתים, במאה ה-19 אולי היה להם חדר אחד ששם הסתובבו התרנגולות ושם היה הפייקליק שהיה מחמם את הבית ושם ישנו ושם הייתה פינת בישול. אבל במאה ה-20 כאשר הדיור השתפר, אז שטוב, חדר, שזה היה מקום מגורים במאה ה-19, במאה ה-20 מקום המגורים הפך לבית כי אנשים גרו בכמה חדרים. חדר זה צימר עד כמה שאני יודע. The morning was חדר, after there was the house. כן. People was poor, so they used it to get everything together. החדר היה ההאוס, אבל אחר כך אנשים גרו בכמה חדרים. תמשיך. פולה שטוב לא כתוב פולה. אמרנו שוו ביידיש זה או ולא או כמו בעברית. הפולה שטוב? לא. אני לא יודע אם אין רפה על הפה, הפולה שטוב. הפולה שטוב mit Weiber und kleine Waag in Mitten. הפולה שטוב mit Weiber und klein Waag in Mitten. היא מתארת את הבית של הרב. רגע, in Mitten זה אחרי נקודה. כן, נקודה זה klein Waag und זה נקודה. הפולה שטוב mit Weiber, klein Waag und Mitten על langer Tisch. לא, רגע. הפולה שטוב mit Weiber und klein Waag. und klein Waag. und klein Waag. זהו. תרגום. הפולה שטוב, בית מלא עם נשים. נשים נשואות, וייבר. כן, נשים וקליין ואב. קליין זה קטן, אבל ואג אני לא יודע מה זה. ילדים קטנים.
ילדים כן, קטנים. אבל מה זה ורג, רבותיי? קליין ורג זה ילדים קטנים. ורג זה אוסף של, כן? אם אני אומר אסן ורג, זה אוסף של דברי מאכל. אם אני אומר קליין ורג, זה אוסף של קטנים, זאת אומרת של ילדים קטנים. מה קטנים זה, איפה זה? 8, 6 years, 5? Because I don't know what is the, in the Yiddish was this meaning for kind of the kids. לא הבנתי את השאלה. Because everything was changed. Before the לפני מלחמה, the kids was, really they were small. Today, if you have 6, 7, you will, I mean, what mean the Kleinwagen? ילדים קטנים. אני יודע, מה זה קטנים? In the shtul, there was like 5, 6 years אולי? אנחנו לא יודעים, אבל מה שנחשב לילדים קטנים, אז כששפיגל כתב את המונולוג. אני מניח שזה ילדים בני 3, 4, כן? 5, לפני החדר, לפני החדר. אוקיי. Inmitten הלנגר טיש, ובאמצע שולחן ארוך, כן. הילצרנר לנגר טיש, אני לא יודע מה זה הילצרנר. מעץ. מה זה הולץ? הולץ אני יודע, אבל הילץ אני לא יודע. עשוי מהולץ. שולחן ארוך עשוי מהולץ. שולחן עץ ארוך, כן? Auf dem Tisch liegen eingewickelte Pekalach. כתוב eingewickelte. eingewickelte. על השולחן מונחות חבילות עטופות, eingewickelte. חבילות עטופות, אפשר 50-60 פקלח, אולי 60-70 חבילות. 60 חבילות, כן. Man steht in der Weit... לא, מן. Man steht... סליחה, מן זה גבר. Man steht in der Zeit und man packt voneinander. עומדים מן הצד ועוזים מהצד השני. לא, ונפקט פוננדר, מהו הפועל? פקט. לא, עומדים. זה רק חלק של הפועל. מי יכול לעזור? אולי פוננדר פקן? בדיוק. פוננדר זה פרפיקס שלא השתמשנו בו הרבה, אבל הזכרנו אותו. פוננדר פקן. פקן זה מפקל. פקן, אבל פוננדר זה לפתוח את האריזה. עומדים אנשים בצד, לכן יש הרבה נשים, והם פותחים את החבילות. האם מישהו יכול לנחש מה קורה פה? זה לא טוב, זה לא נשמע טוב. נכון. עכשיו, זה בית הרב, והוא מלא נשים, זה לא חייב להיות נשים של הרב. אין פה פוליגמיה. המון נשים עם ילדים קטנים עומדים בצד ופותחים את החבילות. מה זה יכול להיות? ניחוש? חבילות של אנשים שנהרגו. נכון. ואנשים, זהו מרכז, בית הרב הוא מרכז של נשים שמחפשות את קרוביהם, שהן יודעות שהם ברחו, והם מפנים אותם לשם כי יודעים שבבית הרב מרכזים את הבילונגינגס, את מה שנשאר מהאנשים שהופצצו ומתו בברית.
יחיאל, זה 7:30 עכשיו. אנחנו עוצרים כאן כן, ברגע הכי דרמטי, אבל כבר סיפרנו על הסוף, ואנחנו ניפגש ביום שני 5:45 כדי לקשקש. כן, אבל זה אנחנו, we just leave it the most important things like קמיזלקס, מרינרקס, everything in the market. בסדר. אז את תסבירי לנו, אנה, את תסבירי לנו מה זה. ביום שני תסבירי לנו, שזה הכל קשור בבגדים בפולנית, במילים בפולנית, ולהתראות ביום שני. רגע, פרופסור, אופה. אני אשלח לך טיוטה ואתה תתייחס אליה. כן, אבל שלמה, אני רוצה לבקש, הפגישה 91 לא עלתה ליוטיוב. אתה מעלה אותה? לא, מי שמעלה אותה זה אפרים. אוקיי, אז להתראות ביום שני. ביי ביי. תודה רבה, תודה רבה. שלמה, מחר נדבר בבוקר? כמו שאומרים, אם ירצה השם ביתר הגורמים. בסדר, אז להתראות. תודה רבה. ביי ביי, להתראות.